ערב טוב. ובכן, לקצב הרוקנרול, אל קצב הפאנק והשמנק, חודרים דווקא בימים אלה צלילים אחרים. צלילים רכים וישנים, המלווים אותנו כמעט 30 שנה. ההרמוניה העושה בליבנו סימפוניה של צלילים אלה, שייכת לשניים. האחד, ישראל, יליד ירושלים, החל דרכו כמכונאי מטוסים בחיל האוויר, והאחר, בני, חבר קיבוץ הראל, שהחל את הקריירה שלו ליד הגה המסעית סמיטריילר, ואני מתכוון כמובן לישראל גוריון ולבני אמדורסקי, המהווים יחד את מה שאנחנו מכירים בשם צמד הדודאים. ובכן, 30 שנה חלפו, 30 שנה לדודאים, מאז התחלפו הטעמים, התחלפו הקהלים, והדודאים עדיין מהווים פרק ייחודי בנוף הזמר הישראלי, וזו סיבה טובה להזמין אותם להיות אורחים בתוכנית חיים שכאלה. כאן באולפן יושבים בני המשפחות, חברים מירושלים, מן הצבא, מן הקיבוץ, מן הצנחנים, אומנים וידידים שעמדו ליד ערש הולדת הדודאים, ומלווים אותם במשך 30 שנה ויותר. לא שמרנו בהפתעה את דבר התוכנית מבני וישראל. ההפך, אמרנו להם, לכו, התכוננו, עלו לחדרי האיפור, התאפרו, ומשם עלו על סוסיכם, ובואו לכאן בשיירת הרוכבים, בשיירת השירים שאתם רגילים לה במשך 30 שנה, בני וישראל. בני וישראל, זה לא קונצרט בדיוק הערב, אלא 30 שנה הם באמת סיבה למסיבה. בואו שבו איתנו כאן. אני חושב שאם אנחנו מדברים על חגיגה, לא רציתי להתחיל מיד מתחילת הדרך, אלא דווקא מתקופה עכשווית. לאורך השנים הופעתם בהרבה מאוד הרכבים.
בהרבה מאוד צמדים ושלישיות ורביעיות וחמישיות. כמה מאותם מרכיבים הצלחנו לקבץ יחד בסרט קולנוע מתוך ארכיון תוכניות הטלוויזיה. שדה ירוק ושם ישר דורי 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 דור אביר הרוג אותם אגד דורי דור כלב רובצי מרגל אותם מכל משמע לשמור עליו דורי דור דורי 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 דור זאת הייתה תזכורת קטנה מכמה הרכבים שהשתתפתם בהם, ונגיע מיד דווקא להרכב העכשווי האחרון שהופעתם איתו לאורך השנים, ואני מתכוון ליוסי חורי ואורי הרפז, צמד הפרברים והדודאים. הבמה שלכם. נצא בשביל האלפר ושוב יחפים נרוץ באוויר בין שיחי הקוצים וזהב השדות אדומים וגגות שבכפר וירקות אליהם מסביב את צחוקנו יאיר שנים אבודות נוכל ביחד עוד פרק לכתוב קצת לאהוב, לא לעזור ואם הרות לילו ובריחה וריח הגן הרוב הכסוב איך אנחנו נהוב להיות אחרים וגם ידענו רוב בשמחה ושבע ליפור
ושוב נצא בשביל העפר, ושוב יחפים נרוץ באוויר. אין צחוקנו יאיר כמו בשירים, אין צחוקנו יאיר להיות אחרים כמו בשירים. חלום שנשבר נדע להרים. תודה רבה לצמד הפרברים, יוסי חוריב ואורי הרפז. ובכן, צמד הפרברים שהיה כאן איתנו בעצם הביא אותנו לימים האחרונים, לתקופה האחרונה שהופעתם איתם הרבה לאורך השנים האחרונות. אבל אני רוצה לחזור אל צמד הדודאים בראשיתו, אל הקלאסיקה שלכם. ואחד השירים בעצם שליוו אתכם והיה סימן היכר שלכם לאורך הדרך, היה, אם אני לא טועה, שירה של לאה גולדברג, וזה אבי שיר החליל. החליל הוא פשוט ועדין וקולו כמו קול של הלב. החליל כשכשוך הפלגים, כשכשוך הפלגים כמו שיר ילדים, כמו שיר ילדים, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב. החליל, החליל, מגינת החליל, לילה לנהר, מגינת החליל, למרפאת צד הדרים, מגינת החליל, לאחי הקטן. מגינת החליל להרים, להרים החליל, החליל המקשיב לא יודע, המקשיב לא יודע, ידוע היטב, הוא יאיר את אדמי, הוא יאיר את אדמי, ירון לא בצלי, ירון לא בצלי, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב. החליל, החליל. שיר החליל לא נכתב במיוחד לכם, אבל הוא אומץ בהצלחה על ידיכם. איכן שמעתם את השיר הזה? לראשונה בעצם. אני בני. קלטתי, או אפשר לומר, ינקתי כמעט מהבית. אחותי אסתר ומלכה והדודתי והחבר מראיהם. זאת אומרת, הייתה קבוצה גדולה מאוד, דווקא הנוער העובד. זאת אומרת, אני מה שאומר הצעיר, שלא יהיו הבנות. הנוער העובד, והם היו מדי יום שישי בשישו, מה שנקרא, נפגשים בביתנו. היינו בבית רק שני חדרים, כך שאי אפשר היה לזרוק אותי לאיזה חדר שהוא. וכמה אחים. ואנחנו שבעה במספר, הורינו, שאינם איתנו כבר, ואנחנו חמישה, אחים ואחיות. בית של שירה. כן, ואני הצעיר ביותר. אסתר. אסתר מבוגרת ויותר מבין ה... נכון, תמיד שרנו. חברים היו באים הביתה ושרים, ובני בתור ילד קטן היה יושב עם פה פעור ובולע כל מילה. נכון. תמיד שרנו. אנחנו עוברים אליך, ישראל. איפה מקורות השירה שלך? בני ואני למדנו בתחכימוני. אז לא הכרנו, כי בני היה מבוגר ממני בארבע שנים. למדנו בתחכימוני, והיה חוג לחליל. אתה זוכר, בני? חוג לחליל. זוכר. ואני זוכר, ביקשתי מההורים שלי, אני רוצה חליל, כל הילדים יש להם חליל, ולא היה כסף בבית. זה אותו סיפור שגם שלי.
לא היה כסף. זאת אומרת, לא רק שלא היה כסף, גם ההורים שלי לא רצו שאני אסיח את דעתי מהלימודים. רצו שאני אהיה תלמיד טוב ושאני אהיה מהנדס. זה היה החלום, החלום שלו רע, שיהיה מהנדס. טוב, אז לא היה חליל בבית. עד שפעם הייתי חולה, אני זוכר, הייתי חולה, אז קנו לי חליל מפח, לא כזה, יותר בזול כזה, שצעצוע כזה. ועל זה, זה היה הכלי הראשון שהתחלתי לנגן עליו. והאקורדיון, אין מה לדבר בכלל, אז שבן דודי הגיע עם האקורדיון, ישראל רוזנברג, השאיר את האקורדיון והלך להילחם. והאקורדיון נשאר בבית. אחרי שבוע הוא חזר, ואני ניגנתי את כל השירים שידעתי לשיר על האקורדיון. הוא השתגע, ההורים שלי ראו כי טוב, אז אחרי שנגמרה המלחמה, קנו לי אקורדיון. וממש היה לי אקורדיון, לבר מצווה, קנו לי אקורדיון, נכון. 80 בסים, סטימיו סופרנו. כנער צעיר ניסית להתקבל לאחד התיאטראות בארץ. לא, לא כנער צעיר. כן, כן. לא, זה כבר היה אחרי הצבא. הצבא, הוא ניסה להתקבל להבימה. כן, ניסיתי להתקבל להבימה. והיה מאוד מאוכזב. אבל לא קיבלו אותי בגלל הכל. היה משבר בבית, רחל. מאוד. הוא היה מאוד עצוב. הייתי עצוב, הפסקתי לשנה. הוא אמר שהוא היה כל כך טוב, הוא לא מבין מדוע הוא לא נתקבל. כן. ובאמת מתברר. תתגבר, אני זוכר. תתגבר. לא, לא, אני... ישבו שם ככה ניסן נתיב ומסקין. מסקין, הזקן, זיכרונו לברכה, השחקן. נכון. היה לו איזה אף כזה גדול, כמו תפוח אדמה. קול כזה, כזה. זה פשוט, אני רדתי מפחד וגם... עשיתי קטע של גמזו, קטע, אני זוכר את הקטע הזה, קראתי, לקחתי כמה קטעים. ביקורת של גמזו? של גמזו, כן. חשבתי ש... קראת ביקורת על מסקין. רציתי להחליף להם, אתה מבין. לא, אבל קראתי זה בשלילה, זאת אומרת, קראתי, ראיתי, סליחה, לא ראיתי, אגב, לא הכרתי את גמזו, לא ראיתי איך הוא נראה, אבל מישהו, זה גדעון שמר, אז הוא, לא גדעון, כן, גדעון שמר, הוא יעץ לי לעשות את זה. הכרתי אותו. חבר, הוא אמר, תעשה את זה, בטח יתקבל, כי הם לא אוהבים את גמזו. אז עשיתי כזה שהוא גמזו בא, זאת אומרת, יושב כל הזמן, צוחק, ואחר כך אומר, הצגה משעממת, כל מיני דברים כאלה. אז הם צחקו, והאף שלו התנדנד של מסקין, אמרתי, הנה אני בפנים. אחר כך מסקין אומר לי, ושרתי גם שיר, ואיבן עוזיהו, אני חושב, זה היה משהו כזה. אז חשבתי שיש לי בס, לא חשוב. אחר כך הוא אמר לי, מסקין אומר לי, תקרא כאילו למישהו שימצא איזה 500 מטר מכאן. 500 מטר מכאן. לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. חשבתי שהוא רוצה שאני אעשה חיקוי. עשיתי, בואו שם! בואו הנה! זה נפסלתי. אם הייתי יודע למה הוא התכוון, הוא התכוון, הוא רוצה לשמוע אם יש לי קול. זהו. ובכל אופן אתה כאן איתנו על הבמה, אבל עם גיוסך לצהל, נדמה לי שפסו החלומות השירים, המקצועיים בכיוון השירה. כן. עברת למקצוע אחר, כמעט מהנדס. נכון, החלטתי להיות רציני בכל זאת, לקחת עצמי בידיים, בכל זאת, ולמדתי מכונות אווירונים. כמותם בבסיס שהיית תזמורת קטנה מקומית. לא, זה משהו אחר, זה רס"ר לייקר. זה סיפור אחר, רס"ר לייקר, הוא היה יקה, והוא רצה להקים תזמורת ג'אז. ואני רציתי נורא לשמוע ג'אז, כי אתה יודע, בתקופה היא לא ניגנו ג'אז בארץ, היינו שומעים ג'אז ברמאללה. והייתה תקופה, רצינו אז, היה בדיוק הייתה, היה אדי קלברט, חצוצרה, אתה יודע, חצוצרת הזהב, מה שנקרא. היו שני שירים, אוי מיי פאפה, סליחה, אוי מיי פאפה ועוד איזה, with a song in my heart, משהו כזה. ועמדנו לשיר, והייתי בחדר. שכחתי איך קוראים לו, מצרי אחד. סטו, איך קראו לו? מצרי ישראלי. ישראלי, לא, לא סדר. כן, הוא היה קצת יותר מבוגר, והוא אומר לי, אני יודע לנגן חצוצרה. אמרתי, מה? מוכרחים להכניס חצוצרה לתזמורת, היה רק אקורדיון, תופים, מה עוד היה? זהו, אחר כך היה עוד איזה אקורדיוניסט אחד. ואמרתי, מוכרח, טוב, אז הלכתי, שכנעתי את מפקד הבסיס, שואה, 100 לירות, זה המון כסף, קנה חצוצרה, הבאתי לו, לקחתי, חצוצרה עושה ככה. מה זה? טוב, לא ניגנתי 10 שנים, לא זורר. אמרתי לו, מה אני עושה? אז כמה זמן ייקח לך? אמר לי, זה חודשיים, שלושה. הרס"ר. לא רס"ר, רס"ר. בסוף, אתה יודע מה, תן לי, אני אקח את זה. לקחתי, עבדתי יום ולילה, במשך שבועיים, ניגנתי 2 שירים, באתי, הייתי מוכרח, מאה לירות, אתה יודע. באתי, ניגנתי, אוי, עם ההיפרפיים הזה, עם החצוצרה. ישראל, חצוצרת הזהב, אני לא יודע אם זו אותה חצוצרה, נמצאת איתנו כאן. עברו כמה שנים טובות מאז שהשתמשת בה, אבל אנחנו ניתן לך לנסות מה שעשית אז בתזמורת חיל האוויר. עם הגיטרה מכירים אותך, עם חצוצרה לא. Yeah, good job.
שמענו על מקורות השירה של ישראל גוריון, בני עמדורסקי, אנחנו חוזרים אליך. המסלול שלך מוביל אותך לכמה קיבוצים. אתה מגיע לקיבוץ הראל, שם אתה מפתח קריירה מוזיקלית שלך. בקיבוץ הראל נמצא אלי שימוני, חבר הקיבוץ שיושב איתנו כאן. שלום. אלי, חבר הקיבוץ שלך, בני עמדורסקי, איפה הוא מתקשר עם שירה, אלי? בני הגיע לקיבוץ, ובמזכיר המשק אני הייתי מרכז בניין, ואמר לי, הגיע בן אדם, תבדוק אותו. בבוקר נתתי לו שלישייה, תוריה, מקוש ועת, עד אתה חופר תעלה מפה, עד שם, עד סוף היום. בסוף היום באתי והייתה תעלה, אמרנו, התקבל. ואז הוא התחיל לעבוד בבניין, ובבניין הוא שר תוך כדי עבודה. האמת היא נשלחתי בהכשרה לקורס למנצחי מקהלות. שלמה קפלן, זכרונו לברכה, עמד בבית ספר לפעילי ההסתדרות. תווים באמת לא למדתי, אבל היה נהדר, היופי של קורס. ואני, השמיעה שלי ההרמונית תמיד הייתה בעזרי. את ישראל לימדתי קורל אחד יפה מאוד. לא קורת של בח, שכחתי, של קרוביני, נדמה לי. האמן בכל שעה. אתה זוכר? את הסולם? אוקיי. אם יש מי שישיר איתנו, אני אנצח עליהם. האמן בכל שעה, האמן בכל שעה. מה נשאר רגע? האמן בכל שעה. לא. האמן בכל שעה, ירחוש ליבי לך. כן, אתה נור. ואני הבאסה. אמן בכל שעה, ירחוש לי לך. אוקיי. אמן ו... אמן בכל שעה, ירחוש לי לך. ידעת יגרחנו בני עמדורסקי, גם אם עזבת את קיבוץ הראל, השם הראל מלווה אותך הרבה שנים ומקבל ביטויו בעצם בשיר שהפך לאחד השירים שהפכו סימן והיכר לדודאים, קרב הראל. Oh,
תראי את הדרך הפתוחה, עוד תראי, עוד תראי, עוד תראי, עוד תראי את הדרך הפתוחה. אהובך יצא לקרב, אהובך יצא לקרב, אבל איפה הוא עכשיו? מן הדרך הוא לא שב, מן הדרך הוא לא שב, האפר כיסה עיניו את קברו חפרו רעב, כי הוא לא חי עד הבוקר. אם נשוב עוד נערה, אם נשוב בחזרה, תרבשי שמלה שחורה. תרבשי שמלה שחורה לזכר כל החבורה. עד הבוקר בום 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 ליבנו כבר אדום שלושים בני סמואל שבעה עשר על הקסטל שיירת נבי דניאל הג'ינג'י משה מיכאל מנחם צביקה ושמואל ומוטי גד ובצלאל קרב הראל. בני, לאחר מלחמה, אתה נהג מסעית, סמי טרלר. ישראל, אתה משתחרר מהצבא, הולך לעבוד נדמה לי ביערות הקרן הקיימת. אבל דווקא לגבי אותה תקופה, אני מוצא מודעה כזאת שנמצאת בירושלים. זה אחרי קרן הקיימת, נכון. כן. קופו קובנה, נכון, נכון, נכון. זו הלהקה הראשונה שהשתתפתי. ותרשה לי להזמין אורח שיושב איתנו מאחורי הקלעים, בקשור לצילומים או לתקופה הזאת, ויוכל לשחזר חלק מהסיפורים, בבקשה. מי ישנו? קושי. קושי, אהלן. קושי. אהלן. אהלן, מה נשמע? גש, גש. בוא, שב, בוא, שב, במקומי, בוא. לא, לא, לא. שב, תפדה. מה נשמע לבני? יופי, מה שלומך? על הכיפק. תציג לנו את האורח שלך. קושי, הוא היה מתופף, הנה הוא פה בתמונה, אתה רואה? והוא היה עשה את זה הכי מקצועי שיש לו סימלר. הלהקה גם בהנהלת קושי. בהנהלת קושי, בוודאי. שמונה איש. אני הכרתי את ישראל, למעשה, במופעים שהיינו מופיעים לפני הסטודנטים, במנזה, באוניברסיטה. בממילה שם. אז פעם מישהו הציג לי את ישראל, אמר לי, תראה, יש איזה ילד מוכשר, שאתה יכול לקחת אותו ללהקה. אז לקחתי את ישראל ואמרתי לו, תראה, אתה במוזיקה דרום אמריקאית לא מתמצא כל כך, אז אתה תעמוד מאחורי אחרי התזמורת ותשמע קצת ותלווה אותנו עם הגיטרה שלך ונראה איך תיקלט. אני ראיתי ככה אחרי הופעה שנייה, שאני לא רואה ילד פה, אני רואה משהו סוליסט סוג א' א', אתה יכול לפתוח את המודעה רגע. כן, שמת אותו סוליסט. שימו לב, תראו. ישראל בוריון, חיקוי של אמני חוץ בשירים ספרדים. אחר כך אני ראיתי אחרי הופעה השנייה השלישית, שפה אצלי אין איזה מתלמד שרוצה לשמוע, הוא רואה שכל אמר לי, תראה, אני כסף לא רוצה, אני רוצה רק להופיע איתכם. רק מה, בהפסקה, בשעה 10 בערך,
תנו לי איזה סנדוויץ' לאכול או משהו, כסף לא רוצה. עד היום. העיקר התקופה היא... עד היום כסף לא מעניין אותו, ממון שיהיה. אז הוא אומר לי, אז אני אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, אתה לא תעמוד אחרונית, אתה תבוא סוליסט פה תעמוד. ותן הופעת יחיד. זה היה מעניין של גן גדול, עם כל מיני טרסות, עם פרחים, משהו נחמד וסולידי כזה. והתחיל עם חיקויים חביבי, הקהל לא היה עולב אותו. עובר משיר לשיר, מחכה את, את שערת השברים של הקובי. טנסי. טנסי אני פורט, כן. את אמסטרונג היה מחכה. איך נתת לו ללכת מהתזמורת? אמסטרונג, יאללה. עכשיו, הוא התחיל בתקופה היא, על הבמה קיבל את הכישרון אצלנו. אתה לימדת אותו, זאת אומרת, פנטומימה. לא, לא, פנטומימה לא. בהשראתו. נתן לי את העידוד, מה אתה יודע? תזמורת של קופה קבנה אין לנו כאן, מולטי עוד חשופות חזה אין לנו כאן, אבל יש לנו את אותו הרכב מצומצם, לפחות שני סוליסטים מאותה תזמורת. דאו. נכון? דאו. Here I come and I want to go home. Is it here I come and I want to go home. Is it here I come and I want to go come Mr. Tallyman tell me banana here I come and I want to go home come Mr. Tallyman tell me banana Here I come and I want to go home. Here I come and I want to go home. תודה רבה, קוסי. אני גם רוצה להגיד לך שאצלנו בתזמורת לא היו ככה חלטוריסטים. אצלי הופיעו כמו דני גוטפריד, אלבר פיאמנטה, בטח. עוזי מלמד, גם מוזיקאים ככה, אצלנו פסנתר זה היה הדגש הראשון, לא כמו שהיום, החנטרישים האלה שלוש בלירה. דן, דן, דן. דן, דן, דן. תודה רבה. You trip! Come on, you big shot, turn around! You train Come on, you big shot terror Leave the clapping girl on downtown Dilly-dally-doon downtown Clippity-clap, clippity-clap Clippity-clippity, clippity-clap The clippity-clap and get along Get along You Get along זה תמיד היה טוב באנגלית, כמו שאתם שמים לב. אף מילה לא ידעתי. אלה שנים 54-55, ונמצאת בירושלים אז אחרי פעולות התגמול יחידת 101 של הצנחנים, נפגשת בדרך כלל בעמק המצלבה לאחר הפעולות, ושם התחילה מין התארגנות של שירה בציבור, אם נקרא לזה כך, כשאנשים היו נפגשים, בני וישראל. לא אחרי, בעת פעולות התגמול. בין אותם שהיו מגיעים לפגישות הליליות האלה, היה גם מי שהיום איש כל ישראל, יואל רקם, אז השתחרר מצוות הווי של הנחל. נדמה לי שהסכימו שיגיע רק בגלל שניגן טוב על הקורדיון. צריך לזכור שהתקופה הייתה מאוד רקם. מרגשת. כן. מאוד מרגשת. לוחמים חזרו מהחזיתות, מהקרבות. אנחנו לא היינו בדיוק לוחמים. אבל ניסינו לתרום משהו לאווירה הזאת שהייתה מאוד ייחודית לירושלים באותם הימים. מאחר ושרנו ממילא, כסף לא קיבלנו. השירה הביאה אותנו לרגעים היפים ביותר של החיים שלנו באותם הימים. בענייני עתיד ועבודה לא התעסקנו יותר מדי, קובי מאשר. והתחלנו לשיר, נדמה לי שבני תמיד היה זה שמארגן גם. ומצאנו את עצמנו שרים ברביעייה קולית. אני הייתי השלישי,
היה שם גם אמיר זוסמן. הוא היום בארצות הברית, אני קיוויתי לראות אותו פה היום. ובכל אופן, עם אמיר זוסמן, אתם יוצרים רביעייה ששמה הוא... רון-טון. רון-טון. ואחראי על המוזיקלי, או אחד המעבדים המוזיקליים שלכם, הוא נפתלי אהרוני, בוא תיגש אלינו, נפתלי. נפתלי. לא משתנה על הדבר. נפתלי אהרוני, נגן הקונטרבאס של תזמורת ירושלים, תזמורת כל ישראל. לא רק זה, לא, דמות של חיי הלילה של ירושלים. אנחנו התחלנו עם רביעיית הגולדן גייט. ועשינו כל מיני נירו ספיריטלס יפים, וההרמוניה הייתה יפה, והיה ניקיון. מזה אני נהנת הכי הרבה. אנחנו פשוט נשמע את ההרמוניה כפי שנשמע אז. אני אזמין אתכם למיקרופונים. יואל רקם, בני עמדורסקי וישראל גוריון, רביעיית רון-טון. בשמחה רבה. תודה רבה ליואל רקם. תודה רבה. שיגאון. נחתים אותך, אל תדאג. אני אבוא. הצלחתה של רביעיית רון-טון הביאה בעצם לאיתותים מעיר החטאים תל אביב, שם התרכזו חיי התרבות והאומנות. גם לכם קראו, נדמה לי היה איזה קול אמריקאי אפילו ברקע. והיה שם בחור משם יעקב אטיאס, שאמר לי, תשמע, יש בחינות לפנטומימה בתל אביב, יש בחינות, ג'וקי ארקין והקאמרי שם עושה בחינות, בוא תעשה, פנטומימה, אבל אני לא יודע פנטומימה, וזה, בוא, זה ננסה משהו. הייתה ברכה נאמן,
רחל נאמן הכירה את שייקי, והוא לימד לעשות הליכה במקום. היא לימדה אותי, וזה העניין שקושי אמר, אז עשיתי את זה כל הזמן חזרות. שלושה ימים עשיתי חזרות, הליכה במקום, לראות שאני יודע הפנטומימה, ועשיתי בחינות אצל ג'וקי. זהו, אז הוא שלח לי אחרי כמה זמן איזה טלגרמה שהתקבלתי. יעקב עטיאס לא הייתי. לא היה טלגרמות? היו טלגרמות, כן. לא היה טלפון. לא היה טלפון. מי היה טלפון? אי אפשר. באת לתל אביב. גם לצעוק, לא שומעים, אז היום מוכרחים טלגרמות. ואז יעקב עטיאס דווקא הוא לא התקבל לשם, הוא היה כזה שמן, לא מתאים לפנטומימה, הוא היה יותר שחקן. זהו, אז התקבלתי, ואני רוצה להגיד לך שבאמת הטלגרמה הזאת, שכתוב היה כזה, התקבלת ללהקה חזרות ביום שלישי בשמונה בבוקר, אני זוכר את זה עד היום. אני השתגעתי, זה הדבר ששימח אותי הכי הרבה בחיים שלי. אחרי הכישלון בהבימה אצל מסקין, ואחרי הכישלון אצל המפיק האמריקאי. סוף סוף ג'וקי ארקין רוצה אותך. אתה בא לתל אביב, מה אתה עושה? לשם פרנסה, לחיות? אז אני ככה, אז התחלתי ל... איפה אתה גר? זהו, אני גרתי, בהתחלה גרתי באוטובוסים. גרתי קצת אצל חברים. בתל אביב, פעם אצל שמוליק, פעם אצל חברים מהצבא, אצל סמי מולכו, הרבה גרתי בבית, והייתי גר בעיקר באגד, שם בספסל האחורי. ופעם בשבוע הייתי הולך ונוסע הביתה לירושלים, והייתי אוכל אצל אמא ארוחה חמה, הייתי אוכל ככה בתחנה המרכזית, קצת חומוס וזה, אבל היינו צעירים אז, כל יום, בהתחלה התחלתי, היינו נוסעים כל יום משש בבוקר, בשש בבוקר הייתי נוסע לחזרות, זה בלתי אפשרי, נשארתי לישון שם. למחייתי, אז היה מועדון התיאטרון, וריק עזר נגנה שם, למעלה שרו הרביעייה, ולמטה היה מרתף, שם שרה בציבור, נגנה בפסנתר ושרה בציבור ריק עזר, ונמאס לה כנראה אחרי תקופה מסוימת, שאלו אותי אם אני יודע לנגן בפסנתר, אמרתי כן, ידעתי קצת אקורדיון. כמו על חצוצרה. אמרתי כן, קודם כל אמרתי כן, משהו לאכול שיהיה, כן אמרתי. אז ישבתי, התחלתי לנגן ביד אחת, לאט לאט הכנסתי יד השנייה, וזה הלך לי לאט לאט, אף אחד לא הרגיש, לא שמו לב, כי שרו כולם היה רעש. וככה התחלתי לשיר, וקצת עם הגיטרה, והייתי שר ומנגן. פעם אריק בדיוק חזר מפריז, אריק לוי חזר מפריז, ואז התחלתי קצת ללוות אותו גם עם הגיטרה, ושרנו בשני קולות. אבל היו שירים מיוחדים ששרת שם, שאומנים ביקשו אותך לחזור עליהם. כן, היה שם, נכון, שירים. שרתי איזה שיר שלמדתי, מנהל בית ספר סליסברי. מר בילהאוס, לימד אותי איזה שיר אחד רוסי. בבושקה? בבושקה, כן. או, שיר משגע. מהגיטרה כאן. כן. זה היה השלאגר שלו. נכון, זה היה השלאגר שלי באותה תקופה. השיר. תהיית רק את האווירה, את האנטרמה שמבקש אותך. טוב, זה היה מקום קטן כזה, מרתף כזה, עם המון אווירה, באמת. היו שם באים, באים כל מיני אמנים, זאת אומרת, הגיע, שם פעם ראשונה הכרתי את נתן אלתרמן. שם הוא הגיע יום אחד, שרתי את השיר הזה והוא שמע אותו, לא יודעת שזה נתן אלתרמן. פשוט היה שם עוד איזה שיקור אחד, הם היו שניהם שטויים מאוד. זאת אומרת, בשבילי בכלל סופרים, שחקן, במאי, משורר, זה נראה לי כמו משהו כמו, אתה יודע, מילה כזאת, חלומי כזה, אתה יודע. ופתאום באים שני כאלה שיקורים ששוברים את המקום. והוא אומר לי, תשאיר עוד פעם, בבושקה, איזה שיר גבוה, תכף תשמע, קשה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא נתן לעזור את הבא, עוד פעם, בסוף צעקתי, אמרתי, אתה השתגעת איזה אלתרמן. אמרתי, אבל הוא כל כך שיכור, בטח לא יודע שהוא אלתרמן עכשיו. חושב שהוא שלונסקי אולי. לא, כן, לא יודע. אמרתי כלום. Бабушка кропу наела, я таштука не надела. Не бабушка кропу наела. Я царица, я цаца, не бабушка кропу наела, не бабушка здорова. אתה שר במועדון התיאטרון למטה, ופתאום מגיעים אורחים מירושלים. אורח מיוחד מגיע. נכון, בני אמדורסקי. בני. בחוף פרישמן אז היו מגרשים, מגרשי חנייה, זאת אומרת, זה היה קצה העיר, המזרחי. מה שהיה, את השממה שם. חולות היו שם, תתאר לך.
ושם הייתי מעמיד את הסמטריאלה שלי, ועשיתי דרכי למועדון התיאטרון. נכנסתי לראשונה למועדון התיאטרון, וכאילו היכה בי הברק. זאת אומרת, זה היה כל מה שהייתי יכול לחלום, עלול לחלום, עשוי לחלום, או כל מרבצי החלומות שלי, או כל מכמני החלומות שהשאלה תאמר את זה. יפה, יפה. הכל בא פתאום כחץ, כברק. ופתאום נכנס למועדון, וכאילו נכנסתי לוואקום שלי עצמי, כאילו אמרתי, זהו מקומי שלי. זאת אומרת, אני שייך לכאן. ואז מופיע למעלה על הבמה ולמטה אריק לוי, אריק. רק תצטרף אלינו, אתה שומע את הצמד הזה. הלאה, נריק. קבענו הרגע. אריק, העליתי אותך כי הדודאים מאשימים אותך בהולדת צמד הדודאים. אני מרגיש שהשם עד היום הזה. הם הגיעו, אני לא זוכר בדיוק איך הגעתם, אני יודע שהם הגיעו והם שרו יפה, וישראל היה תמים מאוד, ובני ואני הסתדרנו מיד, הייתה לנו דעה אחת על משקאות ועל נשים, והסתדרנו מיד. הצעת לעלות אותם לבמה המרכזית? אני חושב שאני העליתי אתכם פעם לבמה. זה היה ככה, אמרנו, בני, אריק אומר, בוא תשמיע לנו שיר אחד ביחד. למטה? למטה, למטה. אז בני, אני שרנו שיר אחד, ואריק ישב ככה. משה, תפתח את הפרק? כן. הנה, ככה. אני אגיד לך איזה שיר זה היה. הוא אומר לי, זה היה ערב שושנים. ערב שושנים. אז הוא אומר לי, חבר'ה, אתם נכרי זהב. הוא אומר לך או לבעל הבית? לא, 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 נעים. לנו, ואחר כך הוא אלה... ואנחנו בערב תומתנו האמנו לו שזה נכרי זהב. איפה אנחנו ואיפה הזהב? אנחנו עוד חופרים. אנחנו מאושרים. זהב בשיניים. אריק, אריק לוי, אתה מעלה אותם על הבמה המכובדת של רביעיית מועדון התיאטרון, בקומה העליונה והשירים. לאחר שהתגרשתי משלושת המיתרים, ורק בשביל להכניס להם את החזוק, שרנו את בוקרי לחיש. נכון, שרנו את הלחיש. זהו לסולם, הסולם, אני יודע לסולם. אתה רוצה למנות? זה מי דרגע. קח מי. קטעים לבד. אופיע לבד עם זה. בוקר ירוק. יכול בוא אחד. אל שיר הערב. אל מול הרי. הרי הרי חברו. בוקר ירוק. אל מול הערב. אל מול הרי. הרי הרי חברו. וואו. תודה רבה לאריק לוי. אריק, מצעקת הבוקרים בתוך מרתף המועדון אתם עולים אל הבמה המרכזית ופותחים את ערב מועדון התיאטרון באותם שירים בעצם שהפכו לסימן היכר של הדודאים,
שלושת השירים היחידים שידענו אז ברפרטואר שלנו. שכתב אותם יוסף הדר, שנמצא איתנו כאן. כן, משה דור כתב את המילים. ערב של שושנים נצנה הבוסתה צפו לנו אור בסמים אור לבונה לרגלך מפתח ערב של שושנים נצנה הכבשים צמו בנהרים מה ירוק הדשא כאן פורחת השיטה אל מול הדרים יפתי צון מרית נבזר על הקדלם כשע פזורים ונועי כאן גדי בקר ונלטף תוצתי בנהרים מי שמאוד מתרשם מהשירה שלכם הוא המרגן גיורא גודיק, זיכרונו לברכה, ומציע לכם בעצם איזה דרך מקצועית ללכת לאנשי מקצוע. פניתם ראשונה ליוחנן זרעי. נכון. כן. יוחנן זרעי, כשבאנו אליו ככה עם כמה שירים, הוא אמר לנו, לא לגעת, ככה תשאירו את זה, לא לשנות שום דבר. יתעצה לעבוד אתכם. אחר כך שלחתנו ליוסף הדר. יוסף הדר, עבדת עם הרבה צמדים, יוסף הדר, אבל ההתרשמות שלך לעבוד עם צמד הדודאים, ואתה משחזר היום 30 שנות שירה שלהם. עמוס, החיים שלי מ-56-7 זה מקביל לחיי הדודאים. ואם היום בשנות ה-80 אומרים צריך פייס בחיים, הפייס שלי, הדודאים. עמוס, ואם מדברים על הדודאים, בדרך כלל לא הופכים זמר לסמל של פולקלור. אבל אם תשאל אותי איזה תאריך בזמר העברי, ומאז, לאחר מלחמת קדש, ואינני יודע עד
עד למתי. אבל כשישב סוף סוף ההיסטוריון המוזיקלי, המוזיקולוג ויכתוב, לי אין ספק שזו תהיה תקופת הדודאים בזמר העברי. ולכן מגיע להם. זה ברכה יפה. אני כבר מרגיש כמו פסל. מונימנט. לפני הדודאים הקליטו את השיר מספר אמנים. השירים שלי, ארבעתם, קיבלו כנפיים רק לאחר ההקלטה עם זאב לוין בגבע בגבעתיים בשנת 57. אם כבר אמרת הקלטה, אתה הבאת אותנו, יוסף אדר, לנושא הבא, ולידך יושב זאב לוין, בעצם בעל, מנהל, עד ארצי, חברת התקליטים, החברה אז בישראל, אני לא יודע אם היו עוד כמה חברות, נדמה לי אתם הראשונים. הדודאים... כן, זאב, הדודאים מופיעים לך. אני במו ידיי הקלטתי אותה. בוודאי. בא לחברה... יש ויכוח ביני לבין יוסקי אדר, אני חושב שזה היה בבית צבי. לא, סליחה, לא. באולם? אני מבקש. תנאי ההקלטה. זכור לי היטב הכל. אני זוכר את הפגישה הראשונה, אני זוכר את המסע ומתן על התנאים הכלכליים, אני זוכר הכל, ואני זוכר היטב שהיינו בבניין של עד ארצי, ברמת גן. בבית החרושת. בבית החרושת, באחד החדרים, הצבת לנו מיקרופון אחד, ואתה עם מכונת ההקלטה היית בחדר הסמוך, כמובן שלא יכולנו לראות זה את זה, כל הזמן ניצצת, מבעד לדלת, ושמענו את הקטעים, וככה התנהלה ההקלטה כולה. זאב לוין וחברת עד ארצי הדפיסו כמות דמיונית של תקליטים, 1,000 תקליטים. וזאת לכם לדעת, בכל ארץ ישראל של אז היו 1,000 פטיפונים. ומי שהיה פטיפון קנה תקליט של הדודאים אז. אחרי ההצלחה של התקליט הראשון, מיד אנשי המקצוע, אנשי הביזנס חושבים על התקליט השני, וגם אתם חשבתם בעצם. לתקליט השני שותף אריה לבנון. אריה לבנון יושב איתנו כאן, אריה. תמיד חזרה, זה היה איזה שליש חזרה, זה היה ויכוחים. הם יושבים כל כך נינוחים הערב. בין, כיו עמדות שונות, הוויכוחים מסתבר בסופו של דבר שהיו לתועלת, והתוצאה הייתה חיובית, אבל היו ויכוחים ביניהם בקשר לתפיסה של הדברים, למהירות, לאקורדים, ואנחנו המשכנו, והם גם עברו לכך ששרו גם שירים שלי, לא רק עיבודים שלי. ובתקליט הראשון שעשיתי איתם, הכנסנו בפעם הראשונה פרט לגיטרה עוד אילו כלים, העזנו להכניס בס וחליל וכל מיני כלים, לא כמובן כלים חשמליים, אבל כלים שהוסיפו ונתנו עומק נוסף לצמד.
מנקרת כל הרגליים לשמיים ריקנים מחלכים רוגע בעין עטלים וברקנים צח רואה אל בן העין עוד רודם את יורתי אלה כמובן שירים מתוך התקליט השני שלכם. ההצלחה מתחילה להאיר לכם פנים. אתם עוזבים את בימת מועדון התיאטרון, מתחילים להופיע על בימות שונות בארץ, בקיבוצים, על בימות בידור, אבל חוץ לארץ מתחילה לגרד באצבעות באיזושהי צורה. לא היו רגילים אז אומנים לצאת לחוץ לארץ הרבה מאוד, וזה קסם לכם. ואתם מתחילים להתעניין, לשאול, מציעים לכם את סוליבן בא ואורך בחינות. גודיק, יורה גודיק, זיכרונו לברכה, צייד אותנו במכתב המלצה לקוקטריקס באולימפיה ולעוד כל מיני אמרגנים, וחשבנו שזה חשבנו, אנחנו כובשים, כובשים את העולם. זו תעודת אחריות שלנו, מה שתקרא. לא כבשתם את פריז, אבל פריז נכבשה. באנו למרואני, אני זוכר, מרואני זה היה, או קוקטריקס, כולם, החבר'ה האלה, כולם. היום אני מכיר את השמות, אז לא ידעתי. אה, בונז'ור, סבא, הוא בשבא פרפר דיבור יום כזה, יפה נורא דיבור, והיינו בטוחים, יופי, כן. סבא, איפה אתם גרים? אמרנו, שם המלון, אנחנו נתקשר, יהיה בסדר. מה שיותר מאוחר האמריקאים אמרו, don't call me, I'll call you, אתה מכיר את זה. יום, יומיים, חודש, חודשיים, עד שבסוף, מי פגשנו? את משה נעים. משה נעים. הציגו לי את השני הבחורים האלו, חשבתי שהם שחקני כדורגל, ובסוף אמרו לי שם זמרים, אמרתי נשמע, והם באו עם התקליטים, ואני שומע את ערב של שושנים, ואני נופל מאהבה ומהתרגשות. אמרתי שיש אפשר לעשות משהו, אני לא ידעתי, אני לא הייתי מקצועי. משה נעים רץ איתנו עם הגיטרה, לאודישן ממועדון למועדון, אז אני רוצה להסביר לכם, היו שם מועדונים כאלה בפריז, זה 3,000 מועדונים בערך. אבל אז היינו מאושרים ביותר. זאת אומרת, עם ה-20 פרנק, עברנו, אני זוכר, באחד הלילות הראשונים, שעברנו ברגל, והגענו לנוטרדם, והיינו נפעמים כל כך. אני רציתי אבל פעם אחת לאכול תרנגולת. אתה יודע, כבר לא אכלתי כמה, לא תהיה איך להגיד את זה. הם לא יודעים אף מילה, רק צרפתית. הם לא מדברים אף מילה, רק צרפתית, אנגלית שום דבר. אמרתי, אולי מי יפחו זאת צ'יקן, יבינו, צ'יקן, מי לא יודע, צ'יקן, אני אומר לה, צ'יקן, כמו, צ'יקן, צ'יקן, כמו, צ'יקן, וסבק, צ'יקן, צ'יקן, קוקוריקו, צ'יקן, צ'יקן. הביאה לי שתי ביצים. אז אמרתי לבני, אני הולך לאליאנס פרנסז ללמוד צרפתית, זהו. הידיד בני שאתם פוגשים הוא פאקו איבנז, הבאנו אותו במיוחד, טלוויזיה הישראלית, לערב זה, ותרשו לי להזמין את פאקו איבנז. פאקו! בוא, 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 בוא. לאט לאט ניתן לך גם את הגיטרה. פאקו, בוא שב איתנו. אני חייב לומר שפאקו איננו אורח חדש גם בטלוויזיה הישראלית. הוא הופיע לפני איזה זמן, אבל לא יכולנו לתכנן ערב על הדודאים ללא פאקו איבנז. למה, בני? כמו שמשה נעים החל את הסיפור, כשהגענו לפריז, זה היה עמוס קינן שהוביל אותנו לכמה מהבואט, מהתיבות הליליות של פריז, ובאחת מהן זה היה למנוש, נספה? למנוש. פגשנו שם את פאקו, והתחלנו לשיר את ערב של שנים, והוא שר את השירים שלו, ונוצרה מה שהיום נקרא כימיה, אבל זה היה משהו שדבק מסוים של חברות ואהבה. פאקו יודע עברית בינתיים, למד עברית בינתיים, הוא מבין היטב מה אני מתכוון. וזאת אומרת, רעות של שנים רבות,
ובמשך כל השנים חלמנו, דיברנו על כך שביום מן הימים ניקח את השירים הנפלאים שפאקו הלחין את מרבית השירים שלו ללורקה, למילים של לורקה, שניקח את השירים שלו ונתרגם את זה לעברית. טוב, צריך להגיד, אני בא מכפר בספרד של הבאסקים, קתולים מאוד, כל הזמן לסקולה, בבית ספר, כל יום זה ישו, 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 וישו, ומריה, וחוסה, וכל יום, שעה אחת. משלנו גם, אין, ישו. כן, אבל טוב, זה לא, זה לא אותו, זה זה. זה לא אותו ישו. טוב, אז, אבל, אני גדלתי עם הזה, אני כבר ב-15 ככה, אני לא מאמין על זה, אבל זה נשאר, דברים שנשארים, ופתאום אני שומע שפה של ישו, שפה של שלמה, שפה של אברהם, ואני אמרתי, אולי אם שלמה הוא חכם, אם אני מדבר השפה של שלמה, שלמה המלך. אני אהיה חכם. וככה זה התחיל, וזה משה נעים, המורה, הוא למד אותי עם הנקודות וא', ב', ג', ד', הכל. אני הייתי תלמיד... לא רע, תלמיד טוב. לא טוב, סריו. רציני. רציני, רציני. פאקו, אחד הצדדים הרציניים ביותר שלך, זאת השירה והשירה הספרדית. חלמתם לשיר יחד, אבל אנחנו לא נוותר מבלי לשמוע את פאקו, שר לבד. פאקו, קח את הגיטרה. מה השיר? אנדרי מדלן. שבסקי. אנדרי מדלן, אנדרי מדלן, אורדן לבד, אורדן יום, היית נפל עליי קריציאן, אמא פגעת אותה לדיון. אנדרי מדלן, אנדרי מדלן, לאורדן לבד, הייתה חורנלה, הקריציאן, אמא פגעת כל אידיו. אמא פגעת זה נספיילים אידיו, הייתה פגעת כל אידיו. הייתה פגעת זה נספיילים אידיו, אורדון כל ידה אידיו. אולי! אתה מסיע משהו מהצדה שלנו. כשהייתי, יש בפלאס דה פומפדור בפריז, יש שם כל מיני אמנים ששרים, מופיעים, ג'ונגלרים, זורקים אש וזה. אתה לא מסתכל, אני רואה גיטריסט, פלמנקו, יוצא מן הכלל, ואני אומר לעצמי, תראה מה זה, בארץ אף ישראלי לא היה עושה דבר כזה. לא היה קם, עומד, זאת אומרת, בעל רמה, אני למשל, לא הייתי עומד ברחוב ושר, או רוקד, או עושה משהו. מסתכל איך שהוא שמנגן, כמו מלאך. שאנשים שמים לו כסף. ואני בא אליו, וגם כן שם לו איזה משהו. אז הוא אומר לי, תודה רבה. מי זה היה, כן? בלדי אוליאר!
ואם נמצאת כבר הרביעה הזאת כאן איתנו, נבקש את פאקו ואתכם הדודאים לשיר את אחד מהשירים של לורקה, שפאקו כתב להם את המנגינה, בלדי ליד הגיטרה, ישראל, בני, פאקו איבנז ובלדי אוליאר. Cantan las espuelas En la luna negra de los bandoleros Cantan las espuelas Ay, caballito negro ¿Dónde llevas tu jinete muerto? ¿Dónde llevas tu jinete muerto? בצל הירח דובר סוס בדרך דבר בחושך בצל הירח דובר סוס בדרך סוסי ענה הפרש על גבך מת הלילה הפרש על גבך מת הלילה בחושך מוטל וכאבן עיוור את הרסן בחושך מוטל וכאבן עיוור את הרסן סוסי ענה עם ניחוח של חרב פורחת עם ניחוח של חרב פורחת בחושך דומן כברכש סיירה מורנה לבר בחושך דומן כברכש סיירה מורנה סוסי ענה הפרש על גבך מת הלילה הפרש על גבך מת הלילה cuerno largo de la hoguera en la luna negra un grito y el cuerno largo de la hoguera ay caballito frío qué perfume de flor de cuchillo qué perfume de flor de cuchillo בחושך זועק כל מי שבר ואש יד שולחת לבר בחושך זועק כל מי שבר ואש יד שולחת סוסי ענה עם ניחוח של חרב פורחת עם ניחוח של חרב פורחת תודה רבה לבלדי, תודה רבה לפאקו איבנז.